היי חברים, בסרטון הזה אני רוצה לדבר על קוד תקלה E50 במייבש כניסה AEG אלקטרולוקס, שזה בעצם אותו יצרן. E50 ב-80% מהמקרים זה בעיה בקבלי התנעה של המייבש. התופעה היא בעצם, אתם שומעים את המייבש מזמזם אבל לא נכנס בעצם לפעולה של הסיבובים של התוף. מה שאתם צריכים לבדוק, כי ב-20% הנוספים זה יכול להיות בעצם או בעיה במנוע, אבל זה במקרים באמת באמת חריגים. אז יש לי פה מייבש אלקטרולוקס, אבל אם אתם שומעים אותו מזמזם, נשמע במקום, ואז מראה לכם את ה-E50, סביר להניח שזה בעיה בקבלי התנעה של המייבש. תרצו לקבל ממני שירות להחלפת קבלי התנעה ולבדוק את המייבש באופן כללי, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר, לראות את האזורי שירות שאני נותן להם שירות, וזהו, אני אשמח לתת לכם שירות, להגיע אליכם, לבדוק את המייבש בצורה מקצועית, לתת פתרון מקצועי ושירות מהיר. מעבר לזה, אם אתם אוהבים את הסרטונים, אתם מוזמנים לעשות לייק לסרטון, להצטרף לערוץ, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. אז שיהיה יום טוב ובהצלחה, להתראות.